שישים וארבע. שישים וארבע. שלילה אחת. שלילה אחד. אני לא מבין את המילה. אני לא מבינה את המילה. אני לא מבין את המשפט. אני לא מבינה את המשפט. אני לא מבין את המשמעות. אני לא מבינה את המשמעות. המורה. המורה. אתה מבין את המורה? את מבינה את המורה? כן. אני מבין אותו היטב. כן. אני מבינה אותו היטב. המורה. המורה. אתה מבין את המורה? את מבינה את המורה? כן. אני מבין אותה היטב. כן, אני מבינה אותה היטב. האנשים. האנשים. אתה מבין את האנשים? את מבינה את האנשים? לא, אני לא מבין אותם כל כך טוב. לא, אני לא מבינה אותם כל כך טוב. החברה. החברה. יש לך חברה? יש לך חברה? כן, יש לי חברה. כן, יש לי חברה. הבת הבת. יש לך בת? יש לך בת? לא, אין לי בת. לא, אין לי בת.